יש גם תנועה על הציר פה, איפה שאני מזיז עכשיו, וגם איפה ששני העיגולים יש אנשים נייחים. פה כל האזור הזה מלא, מלא. הרבה מאוד ילדים. כרגע יש איזה 15 איש בטווח של 10-15 מטר מהמבנה התורה. רואה, מקבלת, עוברים למטרה אחרת. יש פה אנשים עכשיו. מטרה לא נקייה, לא נקייה. שלושה אנשים עומדים בערך 5 מטר מה... יכול להיות ששתיים מהשלושה הם נשים. אמרתי כנראה חודלים, חדל.